חברים, בואו נרים, קצת, להרים, להרים. היידה, טוב. נעים מאוד, חברים, ערב טוב. קוראים לי אבי צדקה, ואני בעלים של דוקטור לינקדין. אני הולך לדבר איתכם היום על נושא שיפגוש פה כל אחד, נושא שכולם מכירים, כן, ממש ממש ככה, וכולנו יכולים ליפול בו, וזה לפעמים גם ממש ממש ליפול. אוקיי? אני הולך לשאול פה שאלה, ואני רוצה שבאמת כל אחד יענה לי באמת מתוך האמת שלו. כמה אנשים, אוקיי, בפן העסקי, כמה אנשים פה או מי פה רכש פעם קורס? כולם, זה לא יאומן. עכשיו אני לא הולך להרים את היד, מי פה למשל עבר תהליך עסקי, תהליך זה, אוקיי, זה כבר, תהליך זה כבר משהו יותר מחייב, יותר זה, את אומרת לה תרימי, היא אומרת לא, בסדר גמור. תרימי, אני ארים בשבילך. טוב, אז ככה, אני הולך לדבר היום על משהו שלפעמים אנחנו מרגישים בינינו בין עצמנו שאנחנו לא מספיק טובים. אני מאוד בעד למידה, אני בעצמי רכשתי קורסים, אני בעצמי עברתי תהליכים במשך השנים, מי שיודע, אני מהחלוצים בישראל בעולמות של לינקדין ולתת שירותים, ולהגיע לדבר כזה ולהישאר בזה ולראות בזה את העתיד, הייתי חייב לעבור המון תהליכים עם עצמי ובאמת חיצוניים, ואני מעודד כל אחד לעשות את זה. אני רק אומר, לפעמים אנחנו רואים, לפעמים גם צריך לשים גבול. אני רוצה לספר לכם על לקוח שלי, שהוא היום מאוד מוכר, אני רק אגיד את השם הפרטי שלו, אני לא יודע, אני לא אגיד מה הוא עושה, כי אז כבר אתם ממש תדעו כאילו מי זה. היום הוא עושה המון טלוויזיה, טוב שהצטרף, תמיד הוא כאמרתי, עושה טלוויזיה ונכנסת כי אתה כוכב. אז היה לנו חיבור טוב. אני הולך לספר לכם עכשיו על אדיר. אדיר, הוא היום בן אדם מאוד מאוד מוכר בתחום שלו, הוא מדי פעם מופיע בערוץ טלוויזיה, ברדיו יש לו תוכנית. לא, זה לא אדיר מילר, זה אדיר, הוא מוכר מאוד בתחום שלו. הוא אדיר, הוא בחור מדהים. ואדיר, היה לי שיחה איתו ממש לפני שנה. ממש לפני שנה, שיחה האחרונה, ומאז אנחנו ככה בקשר, וואטסאפ, פייסבוק, מגיבים אחד לשני, אינסטגרם, מכירים את זה? שאתם נשארים עם מישהו בקשר טוב, הוא מגיב לך, אתה מגיב לו, ממש מישהו שאתם אוהבים, ואני ממש ממש אוהב אותו. ואדיר בא אליי לפני שנה, הוא אומר לי, תשמע אבי, תראה איזה יופי, יש לי תוכנית רדיו, והיום אני בטלוויזיה מתארח מדי פעם, ושאני שולח אייטמים לתוכניות, אני מתקבל, באמת מתקדם יפה, והוא אלוף במה שהוא עושה. והוא אומר לי, אתה יודע, בתור אחד שאתה בעצמך עושה תהליכים, אתה בעצמך רוכש קורסים, אתה בעצמך כל הזמן מתפתח ולומד, הוא אומר לי, אתה יודע, אני, כשאני מסתכל על זה, היום, איפה שאנחנו נמצאים עכשיו, זה לא, היה שמצב גדול שזה לא היה יכול להיות, שזה לא היה צריך לקרות. אמרתי לו, מה הכוונה? הוא אומר לי, תראה, אני תמיד הייתי פריק של קורסים. אוקיי? הוא, מה שהוא עושה, הוא לוקח אנשים והוא עובר איתם תהליכים בתודעה ודברים כאלה. כבר אמרתי, זה לא משנה, לא אמרתי שאני לא אגיד מה הוא עושה. רק שהוא בדרך שלו, הוא כל הזמן היה אומר לי, אנחנו מכירים המון שנים, הוא אומר לי, כלומר, אני לא מספיק טוב. אני לא מספיק טוב. רגע, חכה, אני אסיים את ללמוד את ה-NLP, אני אלמד גם CBT. אני אסיים ללמוד את ה-CBT, אני אלמד סוגסטיה. אני אסיים ללמוד את הסוגסטיה, אני אלמד סגנון תקשורת. חבר'ה, דברים אמיתיים, אני לא אומר סתם. עוד קורס, עוד קורס, עוד קורס, עוד קורס. כמה קורסים? מישהו רוצה לזרוק כמה קורסים הוא עשה? 17. 17, 30, איך? 5. יותר מ-30, יותר. יותר מ-30, חבר'ה, קורסים של אלפי שקלים, אלפי שקלים, תהליכים. של חודשים, עזבו בסוף ש-90% מזה אולי לא רלוונטי, אני אומר את זה, זה מילים שלו גם, היום, שעבר כבר שנים אחרי זה. 59 קורסים. 59 קורסים של חודשים. זה משהו, הוא לא זוכר מה הוא למד, עכשיו אתה יודע, אם באקדמיה אתה לומד את זה משהו, ואתה מסיים איזה קורס, ואתה מסיים את המבחן, אתה לא יודע אחר כך מה למדת, זה מה שהיה. וזה היו תהליכים, אנשים, באמת היו תהליכים. ואני חושב איתו, ואני אומר, תגיד, מה אתה מרגיש שם לגבי זה? הוא אומר לי, תשמע, מאוד כואב לי. כואב לי, אמרתי לו, מה, אתה קיבלת ערך וזה, והוא אומר לי, תשמע, מה זה ערך? יש פה למשל כוס מים, אוקיי, יש פה למשל כוס מים. אם אני עכשיו בתור ילד, שימו לב, אם אני עכשיו בתור ילד נכווה מהמים הרותחים, הייתי צריך קורס כדי לדעת שמים רותחים ואני נכווה וזה יכול לקרות לי ולא לגעת פעם הבאה? לא הייתי צריך קורס בשביל זה, ואני בעד קורסים, שלא תבינו. אני רק אומר שלפעמים יש דברים שאנחנו צריכים לחוות בחיים. פתח את העסק, תנסה. תעשה, תמצא את האנשים, מתוך עשייה. מתוך עשייה תגיע לתוצאות. הקורס שאתה לוקח, מצוין שאתה לוקח אותו, תהליך שאתה לוקח, מצוין שאתה לוקח, רק מה תוך כדי עשייה? תוך כדי שכבר יש לך מטרה. לא לקחת קורס בשביל לקחת קורס, לא לקחת תהליך בשביל לעשות תהליך. אם אין לנו מטרה בסוף.
בסדר? הבן אדם הזה לקח 59 קורסים בתהליכים. זה מאות אלפי שקלים, לא עשרות, מאות, ולא 200 אלף, מאות אלפי שקלים. והדבר הזה אמיתי, והוא אומר לי, תשמע אבי, איפה הייתי היום? אם כאילו, אם לא הייתי עושה את זה, הייתי יכול להיות הרבה יותר רחוק, לא כאילו בזכות זה. הוא אומר, שרפתי כל כך הרבה, זה כואב לשמוע את זה. לי מאוד כאב, אני מאוד אוהב אותו. הוא אומר, איפה הייתי, איפה, כאילו, כמה זמן שרפתי? אז אני באמת אסיים, מה זה? שיעשה תוכנית עסקית. זה, קודם כל, אם הוא היה עושה את זה, אז בכלל, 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 בכלל לא מרוויח לגמרי, זה דבר ראשון שהוא צריך לספי דעתי, והוא גם, הוא יודע את זה, והוא אומר לי, שמה, שרפתי כל כך הרבה זמן, וחבר'ה, אני באמת צריך לסיים, אז באמת, אם אתם לומדים משהו, תלמדו אותו בשביל מטרה, ולא סתם. אם תעשו את זה, תצליחו. תודה רבה. Good time.